שלום חברים, צביקה כאן, והיום אנחנו מסתכלים על הרכב השלל שלנו, וכמו שאתם רואים פה, לצערי, כנראה יש פה משהו ברכב הזה שגרם לי לנקות אותו, או יותר נכון, לפתוח, ואני אראה לכם בסרטון הזה איך גם אתם יכולים לפתוח אותו בקלות. יש המון אנשים שרכשו את הרכב הזה, אז אני רוצה רגע להראות לכם את הדרך הפשוטה ביותר לעשות את זה. הסיבה שהרכב פתוח זה כי בפעמיים האחרונות שהסעתי אותו הוא הרבה הרבה פחות חזק. סביר להניח שיש פה איזשהו עניין עם המנועים. יש לי גם, כמו שאתם תכף תראו, תקלה באחת הציריות פה, או יותר נכון, התושבות גלגל. אם יש פה אנשים שהם צופים בערוץ ומכירים מכונות השלט שהם ברש, יכולים לחשוב על סיבה ללמה הדבר הזה הפך להיות איתי, זה זמן לכתוב לי בתגובות. מה שאני מתכנן לעשות זה לנקות את המנוע, שאני מניח שזה כנראה יפתור את הבעיה, כי לפי דעתי יש פה פשוט לכלוך שנכנס לתוך המנוע. אגב, מנוע מפלצתי לרכב צעצוע, המנוע הזה הוא 540, הוא פשוט מדהים. ומעבר לזה, אתם יכולים לראות שיש פה את המחברים האלו. המחברים האלו הם למעשה הדברים שנכנסים לחלק הזה, והם מפעילים את הפנסים הקדמיים שכבר ראיתם בסרטון הקודם על המכונית הזאת. אני מאוד אוהב את הפנסים האלו למען האמת. התחלתי להסיע את הדבר הזה גם בערב, וזה פשוט מדהים, כי אתם רואים את הרכב שלכם. לא משהו שחשבתי עליו בהתחלה שבכלל צריך במכונית השלט, אבל מסתבר שכן. זו הזדמנות גם להראות לכם, כמובן, שהמכונית פתוחה, שזה המחבר שלכם. אם אתם, כמובן, רוצים להסיע את המכונית, אז לפה נכנסת הסוללה. היא יושבת פה, והיא מתחברת בחלק הזה עם מוט שנכנס מעליה. מעבר לזה, יש לכם פה הזדמנות לראות את כל החלק הקדמי של המכונית, ואני רוצה שאם קניתם את המכונית הזאת, כמו רוב האנשים שראו את הסרטונים שלנו, שימו לב, אל תפרקו את המבנה שלה, אל תפרקו את המסגרת. זה מה שעשיתי פה, יש לי המון ברגים ששוכבים שם על הרצפה מאחורה, כי חשבתי שאני אצטרך לפרק את המסגרת כדי לפרק את המכלול. יש בסך הכל 8 ברגים שאתם צריכים לפרק בשביל לפתוח את המכלול הזה, וכמו שאתם רואים, ברגע שאתם פותחים את ה8 ברגים האלו, מבריגים אותם החוצה, הדבר הזה יש לו ממש ציר. אז ממש קל לפתוח אותו, אתם רק צריכים לנתק את הפנסים, והכל גלוי לפניכם. הברגים שאתם צריכים לפרק זה השניים שנמצאים פה, למטה, אוקיי? עוד אחד שנמצא פה מאחורה, ועוד, כמובן משני הצדדים, זה עוד 2 הכוונה, זה, ועוד 2 אחרונים שיהיו לכם פה למעלה, אלו השניים שהכי קל לפספס. ברגע שאתם מבריגים את השניים האלו, את השניים פה מאחורה ומהצד, ואת השניים מלמטה, אתם יכולים להרים את המכלול, לטפל ברוב המרכיבים של המכונית. בשביל לפרק את המנוע, שזה משהו שאני אעשה עכשיו, צריך להבריג החוצה עוד 3 ברגים, ומה שאני הולך לעשות זה ממש לנקות את המנוע הזה, כנראה בעזרת מים, כי זה מנוע ברש מן הסתם והוא חסין למים. אז אני תכף אראה אם יש פה באמת איזושהי בעיה שאני יכול לראות בלי לשבור את הבית שלי, או לבלבל את הברגים, שזה גם משהו קריטי. אבל לפי דעתי כל הברגים שהברקתי החוצה עכשיו הם מאותו סוג, אז לא נראה לי שתהיה בעיה גם אם נעשה פה בלגן בברגים. זהו, מבחינת איך שהמכונית בנויה, אני יכול להגיד לכם שלא היה פה יותר מדי לכלוך בפנים, אז אני די מרוצה מכל מה שאני רואה פה, וסך הכל המרכיבים נראים גם בפנים מאוד איכותיים. אנחנו אחרי משהו כמו, אני חושב שכבר הגענו ל-13 או 14 נסיעות של הדבר הזה. אפשר לראות פה קצת חול שכן הצליח להיכנס, דבק חם שמחזיק פה את האנטנה של המכונית, כמו שאתם רואים הרכיב הזה. אז עבודה באמת טובה של WL Toys, מכונית נהדרת, ואני מאוד ממליץ עליה. אז אני בסרטון הזה הראיתי לכם רגע את הבפנים של ה-WL Toys, זו מכונית ולא רחפן, מה שאומר שבניגוד לרחפן שלכם, הדבר הזה הולך להתלכלך. ומסתבר שמשהו שמתלכלך אתם רוצים מדי פעם לנקות, אז זה בדיוק מה שאני עושה פה היום עם המכונית, ואני מקווה שזה יפתור לנו את הבעיה של האיטיות ש... לאחרונה אני שם לב אליה, ואם זה לא יפתור, אנחנו נצטרך כנראה להזמין מנוע חדש. אם יש לכם טיפים לאיך אפשר לפתור את הבעיה הזאת, או אם אני בכלל בכיוון הנכון, תרגישו חופשי לכתוב לי בתגובות. אגב, היום עשיתי לזה נסיעת FPV ראשונה, שמתי מצלמה על המכונית,
אפשר לראות אותה יושבת שמה, והמצלמה הזאת פשוט שידרה לי לאחור את התמונה של המכונית, זה היה ממש ממש כיף. אולי בהמשך אנחנו גם נעשה סרטון כזה, זה יכול להיות ממש מצחיק. אז אני מקווה שנהנתם רגע מהעדכון של היום, לא משהו יותר מדי מיוחד, רק מראה לכם פה מה אני עובד עליו, הדברים שאני עובד עליהם. יש לי בעיה עם התושבת צמיג פה, תושבת גלגל, כמו שאתם תראו פה, אני יכול ממש למשוך את הבורג החוצה, בגלל זה יש חוט ברזל שם. הלכה לי ההברגה פלסטיק הזו מקפיצה שעשיתי, אז אני פשוט הזמנתי את החתיכת פלסטיק שאתם תוכלו לראות פה, הדבר הזה. ההברגה פה פשוט הלכה לגמרי. כל הדבר הזה יושב עכשיו עם חוט ברזל שמחזיק אותו, הבורג הזה. אפשר ממש למשוך אותו החוצה עם מתאמצים. ננסה להראות לכם. כמו שאתם תראו עכשיו, שימו לב, אופ, אתם רואים? משכתי בורג החוצה, בגלל שאין לי הברגה פה בפלסטיק, והחלק הזה יגיע אלינו, אני למען האמת הזמנתי גם את השדרוג שלו, שזה אותו חלק רק מברזל. אז אנחנו בהחלט נראה שם איך זה יעבוד, אם בכלל, ואם לא, אז הזמנתי גם עוד פלסטיק בכל מקרה, כדי שהמכונית הזאת תמשיך לנסוע. סך הכל, דבר היחידי ששבור כרגע במכונית הזאת, מעבר כמובן להאטה עם המנוע, שזה כבר משהו שאני מניח נפתור פה בעזרתכם, או בעזרת הניקיון שאני תכף אעשה לזה, וכמובן שאני אתקן אתכם. אז אני מקווה שנהנתם, ונתראה בסרטונים הבאים. וידאו של הקפיצה, תן. מה זה באמת, נו. חכה, אני אחזיך אותו.